שלום חברים, תראו אני לגמרי מבין למה עדיין לא חזרתם מהחל"ת. גם אני לא הייתי חוזר אם זה היה תלוי בי. דוגרי אני עושה את הקמפיין הזה כמעט בכפייה. כדאי, נגמרה המלונית. המזל הוא שבאול ג'ובס מפורסמות עשרות אלפי משרות שוות. הבעיה היא שהן נחטפות ממש עכשיו. ובכל רגע שאתם מסבירים לאבא שלכם מי זה פודקאסט, במקום להיכנס ולשלוח קורות חיים, עוד משרה שאתם רוצים נתפסה. אז יכנסו עכשיו לאול ג'ובס ומצאו את המשרה שאתם באמת רוצים, לפני שמישהו אחר ייקח אותה. פודקאסט. מה איתך נסיך? הכל טוב? כי אבא שלי לא מפסיק לשאול עליך, אתה לא מבין.